חסן ינסה לעקוף אותו, וזה בידיים של מאיר כהן, ששומד ומתקן, כמה מזל. הוא יכול לשחק במרכז. תשמע, לופה מנצל. בוא נהיה עם לימה שעכשיו יכול למצוא את אברג'יל בצד שמאל, וזה מה שהוא עושה, אברג'יל! ורפי כהן יורד מצוין. הפועל פתח תקווה לא מאורגנים. ובצד השני נבדל! יש כדור שמטייל ליד קו השער של רפי כהן. דוד גזל משחק עם כל כך הרבה ביטחון. חסן מקצה הרחבה. חסן! והמשך של סלמי! איזה חוסר מזל! וגם לו בפעם השלישית! סוף סוף משהו שנראה כמו התקפה בהפועל פתח תקווה. המזל בצד של מאיר כהן. מנור חסן פעם אחת סוחט את המיטב ממאיר כהן, סלמי המחליף בפעם השנייה אל הקורה, ובפעם השלישית זה כבר הופך להיות קל יותר מבחינת מאיר כהן. הנה בעיטת הקרן של סכנין, עם הרבה מאוד שחקנים בלבן ברחבה של רפי כהן, וזה עדיין לא הסתיים! זה כבר משקוף! אולי להתקפה האחרונה של סכנין עם לימה בצד שמאל, אברג'יל בצד השני, לימה מול חיימוביץ'. חיימוביץ' ביזר לא להתקרב יותר מדי, כי לימה זריז וסואן! איזו הצלה גדולה של רפי כהן שמעניק להפועל פתח תקווה נקודת ליגה. זה ללא ספק היה צריך להיות שער הניצחון של סכנין. לימה נותן כדור ענק לאבא סואן שבועט חזק, אבל רפי כהן סוגר.